הקבינט הביטחוני-מדיני התכנס בעוד כשעתיים לדיון לאחר המבצע להשבת גופותיהם של ששת החטופים שאותרו במנהרה ברפיח. שר הביטחון גלנט קרא לשנות את החלטת הקבינט להישאר בציר פילדלפי. השר סמוטריץ' הגיב, הקבינט לא יאפשר עסקת כניעה שתפקיר את ביטחון ישראל. מיד הפרטים על המבצע והתגובות הפוליטיות. גזרת יהודה ושומרון מתחממת. שלושה שוטרים נרצחו בפיגוע ירי הבוקר סמוך למחסום תרקומיה שמצפון לחברון. זאת לאחר פיגוע תופת משולב בסוף השבוע בגוש עציון. וגם גובר הלחץ על ההסתדרות ועל ראשי המשק לקיים שביתה כללית בצל גל המחאות הצפוי נגד הממשלה ובעד קידום עסקת חטופים. ראש האופוזיציה לפיד קורא להסתדרות, למעסיקים ולרשויות המקומיות להשבית את המשק. שלום לכם, צהריים טובים, אנחנו הזירה המרכזית ליום ראשון. הלילה הותרו והושבו גופותיהם של שישה חטופים על ידי כוחות הביטחון מרפיח שבעזה אל שטח ישראל. מיד נהיה בהרחבה עם המבצע להשבתם. נדבר גם על הפיגוע בחברון, בו נרצחו שלושה שוטרים הבוקר לאחר פיגוע תופת בגוש עציון בסוף השבוע. אבל קודם אומרים שלום לכתבים איתי כאן באולפן, יובל קרני, ידיעות אחרונות וערוץ כנסת, נועה שפיגל הארץ, שלום, שלום לשניכם. שלום. בואו נדבר, קרני, מילה אחת על הקבינט שאמור להתכנס ביום מאוד מאוד קשה. כן, צריך לומר שמבחינת הקבינט לא הייתי מפריז בחשיבות של האירוע הזה. מדובר באירוע באמת משמעותי, כי אנחנו רואים האימותים האחרונים בין ראש הממשלה נתניהו לבין גלנט סביב ציר פילדלפי, והיום אחרי בעצם ההודעה מרה על החזרתם של גופות ששת החטופים שלנו, בעצם גלנט, הייתי אומר בהודעה חסרת תקדים, בעצם דורש מנתניהו באופן פומבי בתקשורת לכנס מחדש את הקבינט ולהפוך את ההחלטה שהתקבלה ביום חמישי, שהיא בעצם הייתה סביב ציר פילדלפי. יואב גלנט היה סבור כבר ביום חמישי בישיבת הקבינט אי שם באמצע הלילה שתמנו לו מלכודת. הוא לא ידע על הסיפור הזה של שנתניהו הולך להביא איזשהו מסמך דרך מזכיר הממשלה שבעצם מקבע לדרישת בן גביר וסמוטריץ' את ההישארות של ישראל בציר פילדלפי, וזה בעצם כמעט בעצם מסיים את את האופציה שתהיה איזושהי עסקת חטופים. צריך רק להסביר מה המצב כרגע. בסוף אנחנו מדברים על קבינט מדיני ביטחוני, על ראש ממשלה שהולך בנתיב אחד ושר ביטחון שמנהל קו הפוך לגמרי, ונכון לרגע זה גם לא ממש משפיע על האירועים. תראי, אני חייב לומר שלקחתי איזשהו אימור מופרז, לא מבוסס על שום דבר, על כך שהציוץ הזה של גלנט היום בבוקר הוא איזשהו אולי פתח לאפשרות שגלנט לא יסיים את תפקידו כשר הביטחון. אני לא יודע אם בטווח הזמן המיידי, אבל בטח לא לאורך זמן. הוא לא יכול להמשיך. הוא בעצם הקול היחיד הלאומתי שיש היום בתוך הקבינט. צריך גם לומר שבקבינט כזה צריך איזה אדם לאומתי או קולות גם אחרים, לא ללכת רק לפי קול אחד שבעצם מוכתב על ידי שני שותפים מימין. לכן הישיבה הזאת היא ישיבה דרמטית. ההצהרה של גלנט שדורשת את השינוי של החלטת הקבינט היא משמעותית מאוד, ואני יודע שלפחות גם בליכוד, בכירים בליכוד, גם בסביבת ראש הממשלה, רואים בזה עוד ניסיון של גלנט לקפוץ על הגל, מה שנקרא, של גלי המחאה, בעצם לבוא ולהגיד, הנה יש אחד שבעצם התיישר עם המשפחות, עם מטה החטופים, כן. ובעצם מעניק להם רוח גבית. נועה, לפני שנרחיב עוד בהקשרים גם המדינים וגם הפוליטיים, וכמובן גם ענייני הקבינט, אני רוצה לשאול אותך על ישיבת הממשלה שבדרך כלל מתקיימת ביום ראשון, אבל היום לא. נכון, אז כבר בבוקר הודיעו על ביטול ישיבת הממשלה, ולא רק זאת, גם נתניהו היה אמור לבקר הבוקר בבית ספר לכבוד פתיחת שנת הלימודים, גם זה בוטל. זה קרה גם אחרי הפיגוע, אז לא באמת ברור מה היה הסיבה, האם זה היה הפיגוע בו נהרגו שלושה שוטרים, או באמת השבת גופות ששת החטופים. אגב, היו גם דיווחים על זה שהוא חשש אולי התארגנה איזושהי הפגנה גדולה. הייתה קריאה להגיע לשם. לדעתי הם גם הפגינו בסוף, הם לא ביטלו את ההפגנה הזאת. לא, בגלל זה הוא ביטל.
מאוד יכול להיות, כן, בוודאי. חשש מלחץ ציבורי, אנחנו גם רואים מה קורה היום ברשתות. כן. אפשר רק להגיד שמתי משפחות החטופים הוציאו הודעה בתגובה לביטול ישיבת הממשלה, ובין היתר הם כתבו שממשלת ההפקרה היא ממשלת הבריחה, ביטול ישיבת הממשלה הוא הוספת חטא על פשע, הם זעמו מאוד. בואו נראה מה יהיה בישיבת הקבינט אחר הצהריים. יש עוד הרבה מאוד תגובות, אבל עוד מעט נעסוק בהם בהרחבה. קודם אנחנו מבקשים להתעדכן במה שקורה בהיבט הצבאי. אומרים שלום לאבי אשכנזי, הכתב לענייני צבא וביטחון של מעריב. שלום אבי. צהריים טובים. מה אפשר לספר על המבצע לחילוץ שש הגופות, מה שקדם לו, וגם אולי מה שאחריו? טוב, מה שאנחנו מבינים זה שבעצם המבצע של חילוץ שש הגופות התחיל כבר לפני כמה ימים, בלי לדעת שבעצם יש גופות. הערכה היא כרגע זה שהשישה נרצחו ממש בימים האחרונים, בין יממה לפני שהם נמצאו לבין יומיים שלושה קודם לכן. מה שקרה זה שצהל התקדם באזור מנהרות, קומפלקס מנהרות ברפיח, צהל נע ממערב למזרח ברפיח, מתוך הבנה שיש באזור הזה חטופים, ולכן הוא פעל בצורה מאוד זהירה, מאוד איטית. במהלך הפעילות הזאת מצאו את, את החטוף שבוע שעבר, פרח קאדי, ובמהלך התנועה, אתמול בעצם, הם מגלים את הגופות של השש. זה היה ממש בשעות אחר הצהריים המאוחרות. בצהל הבינו מיד שהם נורו, וככל הנראה הם נרצחו ממש לפני כן. ההערכה היא שהם פשוט הוצאו להורג, ככל שהכוחות התקדמו לקראת המנהרה הזאת. ההערכה היא גם שהשבים שלהם יחוסלו מעל הקרקע כשהם יטו על... כן, בבקשה. כן, בבקשה. חשוב מה שהתחלת להגיד, שההערכה היא ש... שהשובים שלהם, שאחרי שהם ירו ומלאו על פני הקרקע, הם פוסלו על ידי לוחמי 162, לוחמי הנחל ו-401. זה הערכה שמתגבשת כרגע בצהל. ההבנה היא שפספסנו בענק פה בסיפור הזה. התעקשות על ציר פילדלפי, במערכת הביטחון כולם אומרים זה בפה נחרץ, החלטה שגויה. זאת אומרת, אתה לפחות בהתרשמות שלך מדובר באירוע שמשנה את המשוואה, כלומר, מה שהכרנו עד עכשיו, כבר לא עוד? יש התעקשות, הגדיר את זה גורם בכיר מאוד במערכת הביטחון, התעקשות מטופשת, סביב במילים האלה, התעקשות מטופשת, סביב ציר פילדלפי על העניין הזה, התעקשות מיותרת, אם אומרים, במערכת הביטחון. ושיתרו את זה בפני הדרג המדיני, כולל בישיבת הצעקות, אבל הדרג המדיני נאטם את אוזניו בעניין הזה, ולא רצה לשמוע, ואת זה צריכים להציג לציבור, ולהגיד את זה לציבור בפה מלא. היה ניתן להציג את השישה האלה, שלא נתבלבל לרגע. וההתעקשות הזאת סביב ציר פילדלפי, התעקשות של ראש הממשלה, של הדרג המדיני, שהיא כנראה לא במקומה, כי בסך הכל אומרים את זה כולם, בצורה הכי ברורה. אנחנו יכולים לצאת... שבועות מפילדלפי, שום דבר לא ישתנה. אנחנו נחזור אחרי זה לפילדלפי, ושום דבר לא ישתנה. ולכן, לא ברור למה ההתעקשות הזאת כל הזמן, זה סוג של ספין, שמרחפים ומספרים את זה לציבור. זה בעניין... את השם האלה, אגב, השם... אגב, שלושה מתוך השישה היו אמורים להיות בעסקה ההומניטרית, כי הם פצועים, והם היו אמורים להיכלל ברשימה של המשוחררים. כן. טוב, אנחנו ככה, הקו איתך מקוטע, אז אנחנו נודה לך בשלב הזה, אבי אשכנזי, כתב לי ענייני צבא וביטחון של מעריב, תודה שדיברת איתנו והדכנת אותנו על מה שמתחולל שם מאחורי הקלעים. נועה, התחלת לדבר על התגובות במתי משפחות החטופים, צריך להגיד, גם זעם גדול וגם ברשתות החברתיות, הסתכלנו קודם לפני השידור, מין תחושה שההפגנות הולכות לעלות שלב, לפחות בשלב הזה. קודם כל, נכון, כי רק נעדכן שממש עכשיו יצאה הודעה של מתי החטופים, שהערב לפני הפגנת הענק שמתוכננת בשעה 7 מול שער בגין בקריה בתל אביב, הם מתכוונים לערוך טקס הדלקת נרות נשמה לזכרם של ששת החטופים, וכבר הם מדווחים על שגרירים ודיפלומטים ממדינות רבות שיגיעו לטקס הזה, בין היתר ארה״ב, גרמניה, אוסטריה, צרפת, שוויץ, ארגנטינה, שוודיה, רומניה, רשימה ארוכה ככה שמתי החטופים מוציאים.
רואים סנטימנט אחר היום, סנטימנט אחר לגמרי. אנחנו רואים את זה גם כבר, את יודעת, גם בלחץ שיש על ההסתדרות להשבית את המשק. את דיווחת שיאיר לפיד שוחח עם יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד. אני יודעת שבארבע אחרי צהריים ארנון בר דוד אמור להיפגש עם משפחות חטופים, ואז הוא יחליט מה הוא הולך לעשות. אנחנו רואים כבר, נגיד, עובדים של וויקס שיצאו להפגין היום בצומת רעננה, תלמידים מתל אביב שיצאו להפגין. ויש סנטימנט אחר, יש עיריות שהודיעו כבר שהן הולכות להשבית מחר את שירותי העירייה, בין היתר גבעתיים, מועצה אזורית גזר, קריית טבעון, יש הסעות שמתארגנות מכל רחבי הארץ להפגנה היום בתל אביב, ולכן אני חושבת שמאוד יכול להיות שמה שראינו היום הולך לשנות את הסנטימנט הציבורי. עד עכשיו היו הפגנות, עכשיו הן הולכות להיות הרבה יותר משמעותיות. כן. קרני, נתניהו לא יזם איזושהי הצהרה פומבית לתקשורת, אבל כן שלח משהו מוקלט. בואו נראה רגע את הדברים. אנחנו ביום קשה. לב העם כולו נקרע. יחד עם כל אזרחי ישראל, הזדעזעתי עד עמקי נשמתי מהרצח הנורא בדם קר של שישה מחטופינו. כרמל גת, עדן ירושלמי, הירש גולדברג פולין, אלכסנדר לובנוב, אלמוג סרוסי ורב סמל ראשון אורי דנינו, זיכרונם לברכה. השם ייקום דמם. אני אומר למחבלי החמאס שרצחו את חטופינו, ואני אומר למנהיגיהם, דמכם בראשכם, לא ננוח ולא נשקוט. אנחנו נרדוף אתכם, אנחנו נשיג אתכם, ואנחנו נבוא איתכם חשבון. העובדה שהחמאס ממשיך לבצע זוועות כמו אלה שביצע בשבעה באוקטובר, מחייבת אותנו לעשות הכל כדי שהוא לא יוכל לבצע את הזוועות הללו שוב. בימים אלה, בשעה שישראל מנהלת מסע ומתן אינטנסיבי מול המטפחות במאמץ עליון להגיע לעסקה, החמאס ממשיך לסרב בתוקף לכל הצעה. חמור מכך, באותו זמן ממש, הוא רצח שישה מחטופינו. מי שרוצה החטופים, לא רוצה עסקה. אנחנו מצידנו לא נרפה. ממשלת ישראל מחויבת, ואני מחויב באופן אישי, להמשיך לחתור לעסקה שתחזיר את כל חטופינו ותבטיח את ביטחוננו ואת קיומנו. כן, נועה, רצית להעיר, אתה רוצה להגיד משהו? כן, רק לומר שהייתה התמהמהות בתגובה של נתניהו עד שיצא הסרטון הזה, וכמובן ההודעה הכתובה שהוציא ראש הממשלה בעקבות באמת הטרגדיה הנוראה הזאת, יום שחור מאוד למדינת ישראל. לפי מה שאני מבין, ראש הממשלה נתניהו מעוניין לשוחח עם שש המשפחות שיקיריהן נרצחו. הייתה גם ביקורת בימים האחרונים שהוא לא נוהג לשוחח או לדבר עם משפחות החטופים ועם המשפחות שיקיריהן נרצחו בשבי. אפשר לדמיין כמה קשות יהיו השיחות. לגמרי. אז אגב, אני גם לא בטוח שכל שש המשפחות, לא בטוח שכל שש המשפחות יסכימו לשוחח עם ראש הממשלה, כי חלקן, אני קראתי לדוגמה פוסט של גיל דיקמן, שבאמת היה אחד הלוחמים הגדולים, לא רק להשיב את בת דודתו כרמל, אלא גם בכלל את כל החטופים, שכותב שמבחינתו ביום כזה דמם של החטופים על ראשו של נתניהו. אז השאלה באמת כמה תהיה הענות של משפחות החטופים לדבר עם ראש הממשלה. וצריך לומר, כשאנחנו שומעים היום את בנימין נתניהו מדבר על החטופים, זה לא אותו ראש הממשלה בנימין נתניהו, שדיבר בזמנו על שחרור גלעד שליט, על החשיבות והצורך והמהירות לשחרר את החייל החטוף. אולי נחיל תחת דבר, מה השתנה. זה ראש הממשלה אחר לגמרי. רצית להעיר על הדברים שלו? שני דברים שהוא לא אמר. שני דברים שהוא לא אמר בנאום הזה. דבר ראשון, נעלם המשפט רק לחץ צבאי יחזיר את החטופים. הוא לא מופיע בנאום שלו, זה משפט שחזר על עצמו הרבה פעמים, ואנחנו רואים שהפעם, ככל הנראה, את יודעת, עולים סימני שאלה לגבי האם באמת ירו בחטופים אחרי שהגיע לשם הצבא, והחוטפים חששו מהצבא, הוא לא שומע את המשפט הזה יותר. ועוד מילה שאני לא שומעת, ואולי יהיה ראוי שכבר נשמע אחרי כמעט 11 חודשים, וזה סליחה. אפשר להגיד סליחה. אפשר להגיד שאתה ראש הממשלה וזה תחת אחריותך, וסליחה. אנחנו לא שומעים את הסליחה הזאת, אנחנו שומעים שלא נרפה, שנחזיר את החטופים. לשישה האלה זה כבר לא יעזור, למשפחות שלהם זה לא יעזור.
היה אפשר להגיד סליחה בנאום הזה. כן, הנה בן אדם שכן, הנה מישהו שכן אמר סליחה, הנשיא הרצוג מפרסם היום תגובה, תכף נראה אותה על המסך שלנו. הוא בעצם כן מתנצל, אומר ביום שבשם מדינת ישראל, אני מאמץ את משפחותיהם אל הלב ומבקש סליחה. סליחה על שלא הצלחנו להשיב את יקיריכן הביתה בשלום. נמשיך להילחם עד חורמה בארגון הטרור הנפשע חמאס, והוא ממשיך הלאה. צריך להגיד, קרני הרצוג נמצא שם גם באיזשהו סיר לחץ מאוד מאוד קשה, כי יש מי שאומרים לו, היית צריך לעשות יותר. כן, יש ביקורת על הנשיא הרצוג מצד חלק ממשפחות החטופים, ובכלל המחאה, על זה שהוא לא הופך להיות יותר פעיל, מעורב, לוחץ על נתניהו בעניין הזה של, של העסקה. אנחנו מכירים את הרצוג, הוא נשיא או פוליטיקאי שבדרך כלל רוצה להיות בסדר עם כולם. זה לא, לאו דווקא כגנאי, אבל זה יוצא לו טוב. כלומר, גם אם הכוונות שלך טובות, זה יוצא לו טוב, ויכול להיות שהרצוג מעלה איזושהי מדרגה, אני לא יודע, להעריך שתהיה לו איזושהי משמעות הרבה יותר מרכזית, כן. באיזשהו מהלך, אני חושב שזה מוגזם מדי, כן. דיברנו על גלנט ועל באמת הקו השונה שהוא נוקט שם בקבינט, כולל ההחרפה של הטקסטים שלו, שבעצם מדברים על כך שאם לא חותרים לעסקה, אנחנו מפקירים את החטופים, גם ציטוטים שיצאו מישיבת הקבינט. הנה שר האוצר בצלאל סמוטריץ', שמשיב על הדבר הזה, בעצם מביא את ה... ככה זווית ההפוכה. בוקר כואב, הוא אומר, בו אנחנו נפגשים שוב עם תוצאות אכזריות אינסופיות של חמאס. דאש בעצם מגנה, כך הוא אומר, את כל הניסיונות השקריים וחסרי האחריות של גורמים פוליטיים לרקוד על דם בנינו ובנותינו, לנצל אותם לצרכים פוליטיים ולהחלשת החברה הישראלית. בשליחות חמאס, אני מניחה שהוא בעצם מדבר על אופוזיציה? כן, אבל אני דווקא אלך לדרך ההפוכה. תפסה את עיניי הפוסט שהעלתה הילד שקד, שרת המשפטים לשעבר, שבעצם אומרת לבצלאל סמוטריץ', צריך גם לומר בכנות וביושר, כנראה בצדק זה גם מגיע לו, שהוא מדבר על רוקדים על הדם, כשלמעשה היא מפרסמת תמונה של קורבנות טרור, מתקופת ממשלת בנט לפיד, ממשלת השינוי, ששם סמוטריץ' כותב, לקח את התמונות של אותם קורבנות טרור, ואמר, הם כבר לא יצביעו לעולם. כמובן לא יצביעו בבחירות לעולם. והיא אומרת לו, גם, ובעצם אילת שקד תוקפת ואומרת, הנה במשמרת שלך בצלאל, 1,200 נרצחים ביום אחד, הפקרת חתופים, רצועת ביזיון שחיזבאללה יצר בצפון, ילדים שנטבחו במג'דל שמס וכולי וכולי. אז גם לדברים האלה צריך לומר, צריך להכניס קצת לרענן את הזיכרון, גם של בצלאל סמוטריץ', שבעצם מדבר פה... וגם צריך להגיד עוד מילה אחת, גם על סמוטריץ' וגם על בן גביר, שגם אחרי הפרסום של האירוע המאוד מאוד קשה אתמול, בעצם לא נסוגים מהעמדה המקורית שלהם, ממשיכים לדבוק בעמדה המקורית שאומרת, שזה בעצם הפקרות, אם אנחנו מתפשרים פה וחותרים לעסקה. ציר פילדלפי הפך להיות סיסמה פוליטית, וזה מה שאלה אם זה באמת סיסמה פוליטית, או כמו שאומר לי אתמול אחד מחברי הקבינט, הוא אומר, זה לא רק דבר שחשוב לביטחון המדינה, אלא גם לתחושת הביטחון של תושבי מדינת ישראל, והיינו שם, ראינו מה קרה כשלא הקפדנו על הדברים. איפה צבא הגנה לישראל היה 8 חודשים בעזה לפני שהוא הגיע לציר פילדלפי? אם ציר פילדלפי הוא סלע קיומנו, איך יכול להיות שזה לא הדבר הראשון שטופל בשמונה באוקטובר? באמת אני שואלת. לא יכול להיות שהפכו את זה עכשיו לדבר הכי חשוב שיש. ואיפה זה היה כל חודשים האלה? אם זה באמת היה הדבר הכי חשוב שיש, איך לא הלכו על זה קודם במטרות המלחמה? אני באמת לא מצליחה להבין. אגב, אבי אשכנזי... וכל מי שאני שואלת לא מצליח להבין, והנה, גם אבי אשכנזי אמר לנו עכשיו בפרשנות שלו, ממה שהוא יודע במערכת הביטחון. לא, זה לא פרשנות שלו, זה מה שאומרת מערכת הביטחון. זה בעצם הדרג הצבאי אומר את זה. וגם גלנט, שר הביטחון. אז עם כל מערכת הצבאית, וכולם אומרים שציר פילדלפי הוא לא סלע קיומנו. אני אגיד לך מה, אז על זה אומרים חברי הקבינט המסוימים, כן, גם לפני 7 באוקטובר הם כולם אמרו את אותו דבר, ואנחנו לא אתגרנו אותם, ותראו לאן הגענו. אבל ציר פילדלפי גם צריך לזכור עוד משהו. בדיוק לפני 20 שנה, ב-2004, אסון הנגמשים. כולנו זוכרים, כל מי שהיה בישראל באותה תקופה, לא יכול לשכוח את השאר של ידיעות אחרונות. כן. של החיילים שהולכים על 4 ואוספים את החתיכות של הגופות של החברים שלהם. יש לזה מחיר. כן. צריך לדעת לשמור על תושבי הדרום, צריך לדעת לעשות את זה הרבה יותר טוב ממה שעשו, אבל צריך גם לחשוב איך עושים את זה ולעשות את זה בשכל.
כן. ויש באמת, את רואה, לפי הציטוטים שדולפים מהקבינט, ולפי מה שאומרים גורמי הביטחון, יש פה איזושהי התעקשות שהיא לא ברורה, אין פה אסטרטגיה, אין פה שום דבר שהוא, באמת, זה לחלוטין נראה כמו קמפיין, כי אין לזה הסבר רגיוני. כן. אגב, אני חושב שעוד דבר אחד שהוא חשוב, אני חושב שצריך גם ממש בקצרה, לדעת, כי אנחנו כבר לצאת מהנוסחה הזאת, כן. הנוסחה היוולית הזאת, שאו שחרור החטופים, או למנוע את שבעה באוקטובר הבא. יש איזה, מישהו ניסה, מנסה להחדיר פה לנרטיב, שכאילו שחרור החטופים בעצם מביא לנו שבעה באוקטובר הבא, ולא זה ולא זה. כלומר, אגב, אני לא מזלזל בחשיבות של ציר פילדלפי, וציר נצרים וכו'. אני רק אומר, המניפולציה הזאת, להגיד, רגע, אם ישחרר אותם, נביא את השבעה באוקטובר הבא, גזמתם. כן, טוב, יש עוד חזית אחת שמתחממת, גם לגבי ההזהיר היום בצלאל סמוטריץ' שיכולה להפוך לגזרת עזה, כמו שראית ראינו אותה בשביעי באוקטובר, פיגוע ירי ליד חברון, שלושה שוטרים נרצחו, וגם מצות שהחל אחר המחבלים. בואו נראה דברים שאמר השר לביטחון לאומי, תמר בן גביר, בזירה. הנה. בוקר קשה, משתתף בצער המשפחות, וזה כמובן גם מצטרף לאירוע הקשה שאנחנו חווים, ולבשורה הקשה על שישה חטופים שאיבדו את חייהם. אמרתי, ואני אומר את זה שוב, הזכות לחיים גוברת על חופש התנועה של תושבי הרש"פ. ואני הולך לדרוש ממי שאחראי על פריסת המחסומים ביהודה ושומרון, אין דבר כזה, מספיק להתחשב בחופש התנועה ובמרקם החיים, לפתוח עוד מחסום ועוד מחסום ועוד מחסום, אנחנו רואים את הדברים לנגד עינינו. אני חושב שגם הפיגוע הקשה הזה הוא סימן למי שחושב לשחרר מחבלים, מה קורה כשהמחבלים האלה מסתובבים בשטח. הם חלאות, הם רוצחים, הם חיות אדם, לא צריך לשחרר אותם, צריך לראות בהם כדור בראש. במדינה מתוקנת, ואני מקווה שעונש חוק מוות, חוק עונש מוות למחבלים יעבור סוף סוף, במדינה מתוקנת זה מה שצריך לעשות. קרני, בסוף מה שאנחנו רואים פה בתקופה האחרונה זה תיעדוף של מערכת הביטחון וגם של הדרג המדיני, עזה תחילה, אפילו הצפון מחכה, ובמידה מסוימת גם יוש בעצימות מאוד מאוד גבוהה. והנה מגיע איתמר בן גביר, שאני שואלת את עצמי, האם מהדברים שלו משתמע שהוא רוצה לשנות סדרי עדיפויות או להגביר את הלחץ ביוש? כן, לגמרי, הכוונה, קודם כל אהבתי את ה... סיפה של הדברים שלו, סוף סוף להעביר את חוק עונש מוות למחבלים, כאילו לא שולטת פה ממשלת ימין כבר איזה שני עשורים, וממשלת ימין מלא מלא בשנה וחצי האחרונות, אבל ניחא, נוותר לו בעניין הזה. כן, יש איזשהו עניין שדפוס הפעולה של רצועת עזה, לפחות מצד סמוטריץ' ובן גביר, יהיה גם דפוס הפעולה הצבאי כמובן, יהיה גם דפוס הפעולה ביהודה ושומרון, כי זה מאפשר הנעת אוכלוסיות ממקום למקום, זה מאפשר בעצם עוצמת אש הרבה יותר חזקה. זה לא מה שצריכה מערכת הביטחון. אגב, מערכת הביטחון, יש לא מעט אנשים, גם במערכת הפוליטית וגם במערכת הביטחונית, שאומרים שחלק מההתחממות והגזרה הזאת ביהודה ושומרון, היא כמובן תוצאה של העובדה שישראל לא מאפשרת כניסת פועלים פלסטינים, שיש כמובן בעיות כלכליות קשות מאוד ביהודה ושומרון. צריך לזכור, יהודה ושומרון, כל האזור הזה בשני העשורים האחרונים יחסית הצלחנו לתחזק אותו יפה, בגלל אותו בלנס בין הצרכים הביטחוניים לבין האפשרות לאפשר לאוכלוסייה אזרחית לא מעורבת בטרור וכולי, כן, להתפרנס בישראל, לעבוד, והאיזון הזה מופר, וזה גם, כמובן משפיע גם ברמה הביטחונית. משפט, ממש במשפט. נטייה לשכוח, קודם כל, את שיתוף הפעולה שיש בין ישראל לרשות הפלסטינית. הממשלה הזאת שמה לעצמה למטרה, בייחוד בן גביר וסמוטריץ', להעביר כמה שיותר חוקים באמת שיחלישו את הרשות הפלסטינית. הרבה מאוד גורמי ביטחון לא מסכימים עם הגישה הזאת, ואנחנו רואים את ההתחממות. עדיין צריך לומר שזו רשות בעייתית מאוד. צריך לומר שהרשות הפלסטינית היא מאוד מאוד בעייתית. הצרות. צריך להגיד, כן, שיש פערים מאוד גדולים בין ההתנהלות של הדרג הצבאי לדרג המדיני. אנחנו רואים בשבוע האחרון פעילות מאוד מאוד גדולה של מערכת הביטחון בג'נין ובשכם לצורך העניין. כן, סיכול. ולא שמענו את איתמר בן גביר מתייחס נגד לפעילות הזאת. אוקיי, טוב, דוחקים בי להמשיך קדימה, אז אנחנו עוד מעט נחזור אליכם, מצטרף אלינו עכשיו ראש האופוזיציה, חבר הכנסת יאיר לפיד, יש עתיד, שלום. שלום. טוב, אנחנו מדברים ככה בצהריים של יום קשה במיוחד. אני רוצה להתחיל דווקא מדברים שאמרת אתמול בערב אחרי פרסום האירועים הקשים. אתה אומר 11 חודשים של סיפורים ותירוצים, ככה אתה חושב שהדבר מתנהל?
כן. אני חושב שהדבר... אני כל הזמן הזהרתי מלהגיד פוליטי, תמיד כל הזמן שאלו אותי לדעתי גם את, אז מה, אתה חושב שנתניהו בגלל שיקולים פוליטיים לא עושה עסקה? התשובה היא כן, בגלל שיקולים פוליטיים הוא לא עושה עסקה. מה שמעניין אותו זה סמוטריץ' ובן גביר ולהחזיק את הממשלה שלו. אחרת את העסקה הזאת כבר היה צריך לעשות. אני ביום רביעי היה לי שיחה ארוכה בזום עם ההורים של הירש, שעוד היו עם תקווה שהילד שלהם יחזור הביתה. מה אנחנו עונים להם? הוא היה חי. והממשלה הזאת לא עשתה עסקה שכל גורמי המקצוע אומרים שאפשר היה לעשות אותה. אתה יודע, אבל בסוף אני מסתכלת על הצד השני, וזה גם דבר שאנחנו חוזרים עליו לא מעט, ואולי גם כדאי שאתה תתייחס אליו. זה לא שיושב שם פרטנר לשלום שמושיט את ידו. יושב שם אדם, חילת המין האנושי, השטן בהתגלמותו, ואיתו אנחנו צריכים לדבר. חצי, אתה יודע, מחבלים בחליפות שאין להם שום עניין להגיע איתנו לעסקה הרי. הכל נכון. אכן שטן בהתגלמותו ואכן מחבל, לא בכלל, לא רואה שום חליפות, שום חליפות. אבל הוא לא אחראי על שלומם וחייהם של אזרחי ישראל. הממשלה אחראית וראש הממשלה אחראי. אנחנו, יש מי שאחראי. אבל אין לנו שום ציפיות מסינואר, אין לנו שום ציפיות מהחמאס, זה ארגון טרור רצחני, ואם היו זוכרים בממשלה הזאת שזה ארגון טרור רצחני, אולי הם לא היו חטופים בעזה. הם נפלו בשבי החמאס במשמרת שלכם, אחריותכם להחזיר אותם הביתה, בעסקה שאפשר היה לעשות כבר לפני חודשים, כמו שאומרים, כל גורמי המקצוע, כולל שר הביטחון של מדינת ישראל. ומי שלא עשה, שלא יכול לנקות את עצמו מאחריות. אז בוא נדבר רגע על המהות, כי בסוף, בדיוני הקבינט האחרונים, ככל שאנחנו יודעים, ציר פילדלפי עומד שם בראש סדר היום, ובעצם אומרים רוב חברי הקבינט, שותף לזה גם נתניהו, אומר זו רצועה שהיא קריטית לא רק לביטחון מדינת ישראל, אלא גם לתחושת הביטחון של אזרחי מדינת ישראל שאמורים לגור שם באזור, ולהבטיח ששבעה באוקטובר לא יחזור, ובעצם על זה הכל מתנהל עכשיו. קודם כל, הדבר העובדתי. 19 שנה, בספטמבר 2005, מדינת ישראל עזבה את ציר פילדלפי. זה לפני 19 שנה, מתוכם 15 הוא היה ראש הממשלה, לא דיבר פעם אחת על זה שצריך לחזור לשם. כן, אבל השתנה משהו. גם במלחמה הזו, המלחמה מתחילה ב-7 באוקטובר. עד 20 למאי, הצבא אפילו לא מקבל הוראה להתקרב לציר פילדלפי, זה כמעט 8 חודשים, כי זה לא כזה חשוב. הוא המציא את זה בתור תירוץ לא לעשות עסקה. זה לא דבר אמיתי. אל תקנו את הספין הזה. אבל היום אתה לא חושב שזה דבר הכרחי כדי לשמור על ביטחונה של מדינת ישראל? זה מעולם לא היה. רוב ההברחות היו בכלל ממעבר רפיח. רוב, אני מדבר איתך 90%, לא 60%. היו בכלל ממעבר רפיח. הוא המציא את זה בשביל להמשיך להחזיק את הממשלה שלו. זה לא ציר פילדלפי, זה סמוטריץ' ובן גביר, והחשש שהממשלה תתפרק. אל תתבלבלו מהספין הזה. אתה יודע, כל הזמן נשאלת השאלה, איך אנחנו לומדים ממה שקרה לנו, האם העובדה שכולנו כאן היינו שבועים בקונספציה עד אותו רגע, שכולם דיברו בכל אחד, הלכו עם בחירי מערכת הביטחון, עשו את כל מה שמצופה לעשות, יכול להיות שעכשיו מישהו בא ומאתגר טיפה את המשוואה הזו, ואז, אתה יודע, זה קשה ואולי בצדק להכיל. מורן, זה פשוט לא נכון מה שמות. קודם כל לא כולם היו בקונספציה, אנחנו עשינו, היה לו קונספציה אחרת לגמרי, לא הסכמנו למזוודות דולרים, לא שתקנו על בלוני נפט. אבל גם לא יצאתם למלחמה בעזה, צריך להגיד, אם חוזרים מאחורה. ואני אומר, בסוף לא, הקונספציה היא שלו. הוא אמר שנים צריך לחזק את החמאס, ואם יש בן אדם אחד שחיזק את החמאס זה הוא. אבל מה הקשר בין זה לבין ציר פילדלפי? ציר פילדלפי זה עניין מבצעי, ועניין מבצעי שהוא נופח עכשיו מעבר לכל פרופורציה. מה שמעסיק אותו זה רק תחזוק הקואליציה שלו, וזה עולה בחיי אדם. נכון, אבל הטיעון הזה, כאילו ציר פילדלפי לא באמת חשוב לביטחונה של מדינת ישראל, זה דבר שהוא מבוסס על דברים שאתה ככה בדקת, הערכות ששמעת מבחירי הצבא? כן. כן וכן וכן פעם שלישית. התשובה היא כן, כל מי שבמקצוע, כל מי שהיה אחראי על האזורים האלה, זאת מה התראיין לפני קרים ישראל זיב, אמר, אני הייתי המפקד של ציר פילדלפי. אפילו אני לא חשבתי זה כזה חשוב. בסוף היו שם הברחות, היו שם מנהרות, רובן נחסמו, רוב ההברחות לא היו משם. חוץ מזה, הם מדברים על זה, הם אומרים, ככה הם בנו את היכולות. איזה יכולות? מי שפלש לשטחי ישראל במשמרת שלהם, זה מחבלים בקפקפים עם טויוטות וקלצ'ניקובים.
כי הם הזניחו את תפקידם לשמור על הגבול. זה לא בגלל שהם העבירו איזה יכולות יוצאות דופן מפילדלפי. אז לי זה ספין, מה שמעניין אותו זה לא פילדלפי, מה שמעניין אותו זה סמוטריץ' ובנג. אגב, מי זה שאתה מדבר עליו שהזניח ולא עשה את תפקידו לשמור על הגבולות? ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו והקבינט הזו שזה הפך להיות קבינט המוות. אבל אתה מנקד כל בחירי הצבא מאחריות על הדבר? לא, מה פתאום? מה פתאום? אני אמרתי מהיום הראשון, הם כולם יצטרכו ללכת הביתה. היה פה מחדל מודיעיני, היה פה מחדל מבצעי, ומעל הכל היה פה מחדל של הממשלה, והם כולם צריכים ללכת הביתה. אני רוצה לשאול אותך, כי בשבוע שעבר עדת בפני הוועדה, ועדת החקירה האזרחית, אמרת שם שאיך שאתה ראית את נתניהו לפני האסון, הוא בעצם היה נראה גם אדיש, וגם אולי אפילו קצת מנומנם. היית אצלו בשבוע שעבר בתדרוך ביטחוני, יצאת עם תובנות חדשות, ראית אולי נתניהו אחר? לא. לא, אני לא נוהג להגיד מה יש בתדרוך ביטחוני, פה זה היה קריטי להסבר על מה קרה לקראת השבעה באוקטובר. אבל את מכירה אותי, מורן, אני אף פעם לא אומר מה בתוך תדרוך ביטחוני, אבל שואלת אותי אם יצאתי עם תובנות חדשות, התשובה היא לא. ומבחינת הלך הרוח, אתה מתרשם שמדובר כאן בראש ממשלה שהולך להסיט את הכיוון למקום אחר, או שבעצם מתנהל כמו שראינו עד עכשיו? יש פה ראש ממשלה שפעם אחרי פעם מטרפד עסקת חטופים שצריך היה לעשות. זו האשמה חמורה להגיד שהוא מטרפד. כן, נכון. אני עומד מאחוריה. אני עומד מאחוריה, וזה מה שעומד כל מערכת הביטחון. בוא נדבר רגע על... הוא מטרפד מסיבות פוליטיות, ואנשים מתים בינתיים. בוא נדבר רגע על הקריאה שלך. אתה בעצם אומר להשבית את המשק עכשיו. שראיתי כבר ראשי רשויות בשעה האחרונה שמצטרפים לקריאה הזו, וגם מודיעים שהם יעשו את זה בעצמם. אתה יודע להגיד אם למשל ההסתדרות או גופים ככה גדולים ומשמעותיים אחרים הולכים להצטרף? אני דקה לפני השיחה איתך סיימתי שיחה עם ארנון בן דוד עם ההסתדרות, אני אתן לארנון להסביר בעצמו מה הוא מתכנן לעשות. אבל אתה אופטימי שהמשק הוא לא יכול להצטרף לקריאה שלך? אני מקווה מאוד, אני קראתי להשבתת המשק. אני חושב שלא יכול להיות שמדינת ישראל תמשיך להתנהל כאילו לא קרה כלום כשאנחנו עומדים מול הגופות של הילדים שלנו. אוקיי, לקראת סיום אני רוצה לשאול אותך מילה אחת על שר הביטחון יואב גלנט, האיש שבעצם קורא לשנות את, להדכן את יעדי המלחמה הזו, להסיט את תשומת הלב לצפון וכן לחתור לעסקה בעזה, כשהוא רואה שלא מתייחסים אליו, לדעתך צריך לשים את המפתח וללכת ובעצם להעביר כאן את המסר אולי הכי חריף שיש? לא, אני חושב שיואב הוא שלא לא בטובתו היום הילד ההולנדי עם האצבע בסכר, הוא הכל השפוי האחרון בקבינט שהפך להיות קבינט של מוות ודם. ועדיף זאת אמירה מאוד קשה להגיד שהקבינט הוא קבינט של מוות ודם, בסוף יושבים כאן אנשים שכנראה רוצים להחזיר את החטופים הביתה. לא, הם לא רוצים. אם הם היו רוצים, הם היו מחזירים ולא מצביעים הצבעות שהם יודעים שהן מופרכות. אם הם היו רוצים, הם היו עושים עסקה. את העסקה הזו אפשר היה לעשות לפני חודשים ארוכים, והירש לא היה מת עכשיו. השאלה אם להגיד עליהם קבינט המוות והאדם, זה לא מלבה את השיח למקומות שרצינו לשכוח, למקומות שבדיוק אתם אומרים, מכונת רעל. אני אגיד לך משהו, שיעשו עסקת חטופים, ושיחזיר אותם הביתה, ואני מבטיח לדבר יפה. עד אז אני קורא לדברים בשמם. הממשלה הזו היא ממשלה של אסונות, עם ראש ממשלה בלי נשמה. הוא בן אדם בלי נשמה. כל בן אדם עם נשמה כבר היה עושה הכל כדי להחזיר אותם הביתה, הוא לא עושה הכל כדי להחזיר אותם הביתה. ראש האופוזיציה, חבר הכנסת יאיר לפיד, יש עתיד, תודה רבה שדיברת איתנו. בוקר, צהריים טובים. כן, קרני, עדכון שלך מנתניהו. כן, אז דיברנו ממש קודם על כך שנתניהו צפוי לקיים סבב ושיחות עם משפחות הנרצחים, החטופים הנרצחים. אז בהודעה שיוצאת עכשיו מלשכת ראש הממשלה, מדברים על כך שנתניהו שוחח עם הוריו של אלכסנדר לובנוב, זיכרונו לברכה, שנרצח בשבי חמאס. ומה שיותר מעניין, אני מצטט, ראש הממשלה הביע צער עמוק והתנצל בפני משפחתו על כך שמדינת ישראל לא הצליחה להחזיר את אלכסנדר, זיכרונו לברכה, בית חמשת החטופים הנספים בחיים. ברמה אישית, תמונתו של אלכסנדר, הייתי רואה כל יום באזריאלי בדרכי לרכבת, בחנות למטייל, שם הוא עבד. זו הפעם הראשונה שאני רואה את התמונה שלו כשהוא בעצם לא בין החיים. כן. אולי צריך עוד משהו להעיר לגבי ההודעה הזאת. בסוף ההודעה מופיע שמזכיר הצבאי של ראש הממשלה, אלוף רומן גופמן, חזר הבוקר מביקור במוסקבה.
במטרה לקדם את עסקת החטופים. אני לא זוכרת שידענו על איזשהו ביקור כזה שהולך להתקיים. גם מוסקבה להבנתי זה קצת יוצא דופן, ולכן זה גם פרט מעניין שעולה בהודעה הזאת של ראש הממשלה. אוקיי, עכשיו נמשיך הלאה ונאמר שלום לחבר הכנסת אוהד טל, הציונות הדתית. שלום, צהריים טובים. שלום אורן, צהריים טובים. אתה יודע, אחד אולי השאלות הנשאלות ביותר, אחת השאלות הנשאלות ביותר בימים האחרונים זה האם לחץ צבאי כן יחזיר את החטופים. עד עכשיו סברתם שכן, והנה אנחנו רואים שלא. לא, אנחנו לא, עדיין, עוד לא ראינו שלא, ואני חייב לפני שאני אענה לשאלתך, להתייחס לדברים של יושב ראש האופוזיציה. יושב ראש האופוזיציה הוא או אוויל או אדם רע. מה שהוא, זה כבר תקופה ארוכה שהוא לא פותח את הפה מבלי להוציא רעל מהפה שלו. על מה אתה מדבר? על האמירה של קבינט דמים? קבינט דמים, ולאמירה שלנו לא אכפת מהחטופים. מי הבן אדם הזה? מי הוא בכלל שיעיז להטיף לנו לדבר הזה? הבן של אחד החברים הכי טובים שנמצא שם בעזה, הוא יגיד שלא אכפת לי מהחטופים? זה שאנחנו מתנגדים לעסקת חטופים, יש לעסקה הנוכחית, יש לזה... או לפחות לתנאים, מגבים את התנאים שציב ראש הממשלה לשמירה על ציר פילדלפי, יש בזה היגיון. בוא נדבר רגע על ההיגיון הזה, כי הוא אומר, הוא אומר בסוף, בסוף מדובר הרי בתירוץ, הוא אומר מדובר בתירוץ, משום שראשי מערכת הביטחון, שנייה אני רגע אשלים את השאלה, ראשי מערכת הביטחון בעצם אומרים, נגיע לפילדלפי אחר כך, הוא אומר, הסתדרנו עד היום בלי, בואו נעדכן, כמו שאומר שר הביטחון, את מטרות המלחמה הזו, ונציל את האנשים. מורן, זאת או אווילות, או רשעות, אין אפשרות אחרת. האם מישהו יכול להבטיח שכשאנחנו נצא מציר פילדלפי, הנה, במנהרות שעכשיו אתם מראים ברקע, מי יכול להבטיח שהחטופים שלנו לא יעברו משם ואנחנו בפעם הבאה נפגוש אותם באיראן? ואז מי יצליח להוציא אותם משם? מי יכול להבטיח את הדבר הזה? זה פשוט, זה לא נתפס הדבר. זה באמת לא נתפס. חבר הכנסת תואת טל... מי שרוצה את החטופים לא יכול להסכים ליציאה של צהל מציר פילדלפי. אנחנו יודעים שמשם מגיע הנשק, אנחנו יודעים את הגודל של המנהרות שנמצאות שם, אנחנו נאבד את החטופים, חמאס יתעצם, מי יעמוד מול תושבי אותו? אתה יודע, אבל יש רק בעיה אחת עם הדברים שאתה אומר, חבר הכנסת אוהד טל. אבל יש רק בעיה אחת עם הדברים שאתה אומר, שר הביטחון גלנט, האיש שכל החומר המודיעיני מונח בפניו, האיש שבעצם אחראי על כל האירוע הזה, אומר, אנחנו מחויבים לעשות את זה, ולעדכן עכשיו את יעדי המלחמה, ואתה יודע, ולא אני אומרת את זה, הוא אומר את זה, אז הוא לא מבין כלום? מורן, הוא גם יודע מה היכולות המבצעיות של צה"ל, אולי אתה ואני לא יודעים במה. גם ראש הממשלה יודע מה היכולות המבצעיות של צה"ל, גם ראש הממשלה חשוף התוכניות, גם חברי הקבינט, גם עוד כמה אלופים בצבא, שנכון, אדון יאיר לפיד הביא את ישראל זיו כבאמת איזשהו בר סמך, אותו אחד שאמר שאסור להיכנס לרפיח ואין שום דבר ברפיח, והרבה מאוד שטויות נאמרו על ידיו בחודשים האחרונים, כאילו איזשהו מומחה למשהו. אדם שכל התחזיות שלו כשלו אחת אחרי השנייה, עם כל הכבוד, את ההחלטה הזו לא אמורים לקבל בכירים במערכת הביטחון, אמורה לקבל אותו הממשלה. כל הערכות הללו, שמענו אותם גם אחרי ההתנתקות, שאם טיל אחד יצא מעזה, אנחנו נראה מה יהיה. ובכן, המשפחה שלי גרה בסדרות, 20 שנה הם חוטפים טילים. אנחנו לא ראיתי שום דבר שבאמת השתנה. אני רוצה... אנחנו ראינו בדיוק כן. מה הגישה הזאת של יאיר לפיד וגלנט. אז עזוב רגע, חבר הכנסת אוהד טל, בוא נעזוב רגע את יאיר לפיד. אני רוצה לשאול אותך, אם אתה יכול להיות כן... להשאיר מבט אל המשפחות החטופים והנרצחים ולומר להם, האם הממשלה עשתה הכל כדי להציל אותם ולהחזיר אותם הביתה? האם היא עשתה הכל? זאת השאלה. א', מי שאומר את הדברים הללו זה נשיא ארצות הברית. נשיא ארצות הברית ביידן, האמת נורא נורא פשוטה וברורה לו, מפנה אצבע מאשימה כלפי חמאס. בסדר, גם אנחנו מאשימים אצבע מאשימה כלפי חמאס, לא צריך ללכת לביידן. וואטל, עזוב, אני עזוב כרגע את חמאס. אתה ואני וכל עם ישראל, הדעה שלנו על חמאס היא אחידה וברורה. אני שואל אותך, האם הממשלה עשתה הכל כדי להציל את אותם חטופים שלפני 72 שעות או קצת יותר היו חיים? הממשלה שולחת את החיילים, החברים שלי נמצאים עכשיו שם, מסכנים את החיים שלהם בשביל להוציא את החטופים. זה מה שהממשלה אמורה לעשות
בנקודת האיזון שבין לשמור על חיי החיילים, לשמור על אנשים בעוטף עזה, ולעשות הכל כדי להציל את החטופים. לעשות הפקרות, לקחת את צהל ולעצור את המלחמה, לברוח מכל רצועת עזה, זה לא יביא לא את החטופים, זה לא ימנע את היכול של חמאס להרוג בנו פעם נוספת בעתיד, זאת אבילות, ומי שמציע את זה, זה או שהוא הביל או שהוא רשע, כמו שאמרתי בתחילת הדברים. חבר הכנסת אוהד טל, אתה חבר ועדת חוץ וביטחון, אני מניחה שאתה מכיר את הנתונים די מקרוב, אנחנו כמעט 11 חודש מתחילת המלחמה, אנחנו רואים את המצב בצפון, בדרום, אנחנו רואים את החטופים שלנו מתים, יכול להיות שממשלת ישראל פשוט לא מצליחה להשתלט על האירוע הזה וצריך להחליף אותה? אם רוצים להחליף את הממשלה, אין בעיה, ברגע שהכנסת תביע חוסר אמון בממשלה, הממשלה תלך הביתה ותצטרך לקבל אמון נוסף מהעם. ואגב, מי שמצא את הדבר הזה, אני רק רוצה שיהיה ישר עם עצמו לכל אורך הדרך. אין בעיה, אתם חושבים שראש הממשלה צריך ללכת הביתה? בסדר גמור, אבל אז כל ראשי מערכת הביטחון צריכים ללכת הביתה. אדון יאיר לפיד, שלא יעיז להתמודד בפעם הבאה. זה לא סותר, אתה מזכיר שוב ושוב את יאיר לפיד. אני מבינה שזה... לא, אבל חבר הכנסת טל. אני לא אמרתי שלא. חבר הכנסת טל, זה לא סותר. אני שותף. לא הייתה מלחמה שנמשכה כל כך הרבה זמן, ואני שואלת אותך ביושר, האם יכול להיות שהעובדה שזה נמשך כל כך הרבה זמן, בלי הישגים, כי אין הישגים, אומר שהממשלה הזאת לא מצליחה לטפל באירוע? קודם כל, אני כופר באמירה שאין הישגים. כרגע חמאס קרוב להיות מרוסק, עזה מרוסקת, שילמה מחיר כבד מאוד. המצב שמה לא יחזור להיות מה שהיה לפני כן. לא ניתן לאפשר למצב ששבעה לאוקטובר נוסף קורה, זה לא יקרה. מוחמד דף, כל כך הרבה אנשים, גם בלבנון, גם בעזה, משלמים מחירים כבדים מאוד על הניסיונות שלהם להשמיד את מדינת ישראל. צריך להבין, כן, אנחנו מול מערכה ארוכה. את הדבר הזה אמרו גדולים וטובים ממני ומומחים ממני, כולל הרמטכ"ל בעצמו, בתחילת המלחמה. אף אחד לא חשב שזאת תהיה מלחמה קצרה. אבל אם רוצים לשמור על ישרות, שוב פעם, ישות, אין בעיה. רוצים שראש הממשלה ילך הביתה? אני מסכים. אבל אז צריכים שגם יאיר לפיד, שנתן חסינות במשרה שלו... מה זה קשור? אבל זה הציבור החליט. אתה בעצמך אומר, ילכו לבחירות, אז מה הבעיה? אתה רוצה בחירות או לא רוצה בחירות? אתה רוצה בחירות ואז יאיר לפיד ילך הביתה? בסוף, אבל הציבור החליט, לא? יובל, חד משמעי, הציבור יחליט. אבל מי שדורש שהממשלה תלך הביתה, שיבוא ויעמוד ויגיד, רגע, אני הייתי גם בממשלה, יאיר לפיד היה בממשלה, שנתנה חסינות לחמאס, שתקפה רק את הג'יהאד האיסלאמי, חמאס כאילו לא היה קיים מבחינתם, שהעבירה מזוודות כסף, אז אני לא הבנתי. זה קצת מעלים מה שאתה אומר עכשיו, בוא, שני עשורים ראש ממשלה פה נתן חסינות לחמאס, אתה לוקח כמה חודשים שבו יאיר לפיד היה ראש ממשלה, זה לא משכנע, חבר הכנסת טל. אני לא אמרתי שלראש הממשלה אין אחריות לאירוע הזה, אני שוב פעם אומר, רק כל מי שטוען שראש הממשלה יש לו אחריות, והוא צריך ללכת הביתה, צריך להודות ביושר, שכל מי שהיה פה, שר ביטחון או רמטכ"ל או ראש ממשלה בעשר שנים האחרונות, צריך גם הוא ללכת הביתה. שים רגע, נקודה, אנחנו מיד ממשיכים איתך, רק נאמר תודה קודם ליובל קרני, שהיה איתנו, וגם... נועה שפיגל. סליחה. תודה לכם חברים. חבר הכנסת אוהד טל, אני ממשיכה איתך ושואלת אותך, האם לאור כל מה שאנחנו שומעים בקבינט, האם בעצם שר הביטחון גלנט צריך אולי להתפטר? חד משמעית, אני חושב שמחלוקת כזו שבין שר ביטחון לראש ממשלה בזמן מלחמה, זאת מציאות שאי אפשר להמשיך איתה. אני חושב שראוי היה ששר הביטחון ישים את המפתחות וילך הביתה, ואם לא כך, אז ראש הממשלה צריך לפטר אותו, וחבל מאוד כל יום שחולף מבלי שראש הממשלה עושה את הדבר הזה. השאלה אם הפיטורים הללו... טעות קשה. אבל השאלה, חבר הכנסת, האם הפיטורים הללו זה מה שאנחנו צריכים? האם החברה הישראלית... ראינו מה קרה בפעם הקודמת שניסו לפטר פה שר ביטחון, הרחובות בערו, זה מה שצריך? זה לא מה שעם ישראל צריך, אבל גם עם ישראל לא יכול להכיל מציאות שבה הפערים בין שר הביטחון לבין ראש הממשלה הם כל כך גדולים. יכול להיות שדווקא אנחנו כן צריכים קולות חלוקים ולא, אתה יודע, פורום שמדבר בכל אחד. חד משמעית. קולות חלוקים אני הכי בעד בעולם, אבל אז שיתכבד שר הביטחון וינהל את המחלוקות שלו בפורומים הרלוונטיים ולא בתקשורת. אם הוא בוחר לעשות את זה בתקשורת, זאת אומרת שהוא מנהל קמפיין, הוא לא מנהל מחלוקת עניינית עם ראש הממשלה, זאת התנהלות שערורייתית. אבל מה אתה חושב שעליו לעשות אם הוא סבור, שהספינה הזו מפליגה לעבר מקום לא טוב? מצוין. ולא מצליח אז שיתפטר. אם הוא באמת סבור כך, שיניח את המפתחות, וילך הביתה.
זאת המשמעות של באמת לנהל מחלוקת בצורה עניינית ולקחת אחריות. כל דבר אחר, זה פשוט לנהל קמפיין ציני, פוליטי, וזה פשוט בושה וחרפה. לקראת סיום, אני רוצה לשאול אותך, מה אתה אומר לכל אותן משפחות שאומרות היום וגם אתמול, התעקשות על ציר פילדלפי, משמעותה הפקרת החטופים, ופשוט, אתה יודע, חריצת גורלם באופן כזה שאף אחד מהם לא יישאר בחיים? אני חוזר ואומר את מה שאמרתי קודם, את מראה את עכשיו את המנהרות שדרכם, אם אנחנו נצא מציר פילדלפי, חמאס ייקח את החטופים שנותרו בחיים, ואולי גם את הגופות, יעביר אותם הלאה, ובפעם הבאה שאנחנו אולי נזכה לראות תמונות שלהם, הם כבר יהיו באיראן או במקומות אחרים, שמשם אי אפשר יהיה להחזיר אותם. אני מסתכל למשפחות בעיניים ואומר להם, זה מה שאתם רוצים, אנחנו רוצים באמת, להחזיר אותם, אבל להחזיר אותם עובר אך ורק דרך ללחוץ על חמאס חזק יותר, לא להרפות, לא לאפשר לו להתעצם, לא לאפשר לו לקבל נשק, לא לאפשר לו להבריח את החטופים מתוך רצועת עזה. כל מי שמציע את הרעיון ההזוי הזה, כן. שמאפשר לחמאס להתעצם ולקח את החטופים מכאן, הוא לא דואג לחטופים, הוא דואג רק לאינטרסים פוליטיים. חבר הכנסת אוהד טל, הציונות הדתית, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה לכם. עכשיו אומרים שלום לפאנל הפרשנים שלנו, דוקטור איתן לסרי, מומחה לניהול וממשל, חבר תנועת הליכוד, וגם גיל ביילין, חבר מפלגת העבודה, שלום. שערים טובים, שלום לכולם. לשניכם, אולי נתחיל עם הצד השני. גיל, אתה רוצה להתייחס לדברים ששמעת? בעצם אומר, רואה טל, זה איוולת. אם אתם מציגים את זה כאילו ציר פילדלפי, זה לא עניין עקרוני וחשוב. אתם פה, אתם אלה שגוזרים גזר דין מוות על החטופים. זה מדהים לשמוע את חברי הכנסת מהקואליציה ואת השרים, כמובן שמתבטאים כל השנה האחרונה כמו טוקבקיסטים. צריך ותעשו וצריך לעשות, אבל חבר'ה, השלטון בידיים שלכם, אנחנו בתקופה הכי רעה שהייתה אי פעם במדינה הזאת, תתחילו לעשות, צריך ללחוץ, תלחצו, אל תלחצו. מה זאת אומרת? אבל עכשיו יש התעקשות ספציפית על ציר פילדלפי, והוא אומר, אנחנו מגבים גיבוי מלא את ראש הממשלה, משום שאם אנחנו ניסוג משם, מי יודע לאן יעברו החטופים? אולי לאיראן, אולי למקומות אחרים, ואז באמת נשכח מהם. כן, אז את ההצלחות הגדולות של הממשלה שלנו, אני באמת רואה, כולל זה שאנחנו עכשיו שולטים, ומוטטנו את החמאס, והכל בסדר. ציר פילדלפי, אומרים כל הגורמים שהיו שם עד שנת 2005, כשאנחנו שלטנו בציר פילדלפי, כשישראל שלטה בציר פילדלפי, אומרים כל הגורמים שכשאנחנו שם, זה לא מונע את כל ההברחות בתת קרקע, כי בתת קרקע, גם כשאנחנו נמצאים ואוחזים בציר פילדלפי, אנחנו לא נמצאים. ולכן אנחנו יכולים כן להיות שם, ועדיין כל ההברחות יהיו מתחתנו, ולכן שחררו את ציר פילדלפי. כמה חטופים שיש, מדברים על 20, מדברים על 30, מדברים על מספרים אחרים, כן. תביאו אותם כבר הביתה, אנחנו רואים שהממשלה הזאת לא עושה שום דבר בשביל להביא, היא עושה הכל בשביל להרוג את החטופים. אם פילדלפי לא קריטי, למה סינואר מתעקש עליו בצורה מוקצנת? אחד, שתיים, מול מי אנחנו מנהלים מסע ומתן? מול קטר ומצרים, אין מסע ומתן מול החמאס, אין תשובות של החמאס, עד עכשיו קיבלנו תשובות מהמטווחות שגם להם יש אינטרסים שלהם, אז קודם כל חמאס סירב ללכת לעסקה, אין שום עסקה רשמית על השולחן, אין גם אישור לעסקה. וחמאס רצח את החטופים שלנו, כשהוא ראה שלוחמים שלנו כנראה הגיעו למנהרה. השאלה אם אנחנו צריכים להמשיך ולהתעקש על זה. אני אומר, הולכים בשני מסלולים, אני כבר כמה חודשים אומר, זה לא נוגד אחד את השני. מסלול אחד, ללכת למסע ומתן ולהביא כמה שיותר חטופים חיים, וכמה שיותר חטופים שלנו, כדי שיהיה לנו קל להביא אותם לפה לישראל, להורים שלהם, בשלום. ומסלול שני, הולך למבצעים ושחרור, הבאנו כבר 38-36, חלק בחיים, חלק גופות, אבל לפחות שני המסלולים האלה יודעים להביא תוצאות. מה שצריך לעשות זה boots on the ground, צריך להיות שם. עכשיו, כשנכנסנו לפילדלפי, צריך להזכיר פה, ההסכם של ביידן, ההצעה שביידן לחמאס, לא כלל את פילדלפי ורפיח, כי לא היינו שם. וכולם התנגדו, ואני רוצה להזכיר, חוץ מראש הממשלה ומעט מאוד גורמים, כל גורמי הביטחון, כל האמריקניזצים והאמריקנים, מה שנקרא, אמריקניזציה שהיו סביבנו, אמרו תיזהרו מרפיח ופילדלפי, אסון, ונכנסנו, פינינו 1,200,000 בעדינות, עשינו מה שעשינו בשבוע וחצי, שבועיים, כבשנו את פילדלפי וגילינו מנהרות עם מסעיות. כשאתה רואה מנהרה מתחת לעמדה של מצרי, אז אומר יאיר לפיד, רוב המעברים, רוב הסחורה עברה דרך רפיח, לא דרך פילדלפי. אז אם אתה יודע שזה מרפיח, אז אתה חייב להיות שם. ואם זה מפילדלפי, מתחת לעמדה של מצרים, מישהו משתף פעולה מהצד השני. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, בטח אם הוא אחיין או בן של אחד המנהיגים המצריים. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את הדבר הזה, כי חמאס יתעצם, כמו שאמר okay. חבר הכנסת, יכול להעביר גופות. או, מספיק שסינואר, ומשפט אחרון, סינואר שומר לידו את החטופים החיים, מה שנקרא היקרים.
למקרה שישמור על שרידותו כדי לצאת משם. אני אומר לך בכמעט ודאות, אין לו אינטרס לתת אותם. ולכן הוא עושה תרגיל של חלק חיים, חלק מתים, ואת החיים האחרונים הוא שומר למקרה של בריחה, יציאה, ומי יודע, אולי יוכל להעביר אותם את הגבול, ומחר נמצא אותם בכיכר באיראן. כן, גיל, בוא נדבר רגע על יואב גלנט, האיש שבעצם אולי היחיד בקבינט שמציג עמדה הפוכה לגמרי. יש גם מי שיש גם מי שמעריכים שהוא הולך כל כך רחוק, אולי כי הוא מבין שהאירוע הזה שלו כשר ביטחון גם מתקדם לכדי סיום. במקומו, אתה מניח את המפתחות ומעדד פה מסר חזק מאוד שהקבינט הולך לכיוון רע, או נשאר? תשמעי, קודם כל זה דילמה, אבל אני חושב שלצערי הוא לא כל כך משפיע בממשלה שלו. זאת אומרת, אם הוא נשאר ואם הוא הולך, אם הוא הולך, אז הוא משאיר את הממשלה הזאת רק לאנשים שמפקירים את החטופים, ולאט לאט אנחנו מקבלים את הגופות, וחלק מהגופות אפילו לא מקבלים. אני לא רואה טעם גדול בזה שהוא ילך הביתה וישאיר את הממשלה לעשות כל מה שהיא רוצה. יכול להיות שטיפה הוא עוצר, ולכן חשוב שהמצפון יישאר בתוך הממשלה הזאת. לצערי הוא לא באמת משפיע כמו שכולנו חושבים. אנחנו שטוענים שהקונספציה הצבאית הייתה כולה פה אחד, לא היה איפכא מסתברא ולא היה מתנגדים, לא יכולים לבוא ולהגיד אנחנו מתנגדים לכל שונה. טוב שיש קול שונה, וזה בסדר. זאת אומרת, אתה אבל... בעד גלנט, לא, כשר ביטחון. לא, תשמעי, יש לך קול שונה, אתה תבוא ותדון ותעמיד את העמדה שלך ותנסה לשכנע. מרגע שהתקבלה ההחלטה, תעמוד מאחוריה. ומה שקרה עם גלנט לצערי, קצת תמיכה מבחוץ, משמאל בעיקר, והתמיכה מאחים לנשק, וכל מיני איומים שישביטו את המשק אם הוא יפוטר, גרמה לו להוביל מדיניות עצמאית. אתה לא יכול להוביל מדיניות עצמאית, אני מכיר את נתניהו היטב. הוא לא היה מעלה את ההצבעה ב-4 בבוקר. אם הוא לא היה רואה שגלנט הולך נגד הממשלה בגלוי, אז הוא אמר, אתה רוצה לבחון את העמדה? יש קבינט? בוא נעשה הצבעה. קיבל 8-1. שר ביטחון אחר היה קם והולך הביתה, כי הוא אומר, התפיסה שלי קשלה. אנחנו לא יכולים לרשות לעצמנו, כי אנחנו במאבק רב זירתי, שר ביטחון באמצע מלחמה, אני לא חושב שזה בריא. לא לו ולא לממשלה שהוא יעזוב. אבל זה שר ביטחון שאמר ביום חמישי, בוא נציל כמה כי הם נהרגים לנו מול העיניים, ובשבת בלילה קיבלנו את זה. צודק, יש מחלוקת, אבל תיקח בחשבון לבוא ולהגיד לראש הממשלה בישיבה, באחריותך, אתה יכול גם להרוג את החטופים, זו אשמה קשה, הוא היה צריך להתנצל עליה, והוא הותקף על ידי השרים. השאלה, אני שואלת אותך, כמו ששאלתי את חבר הכנסת אוהד טל, האם האיש הזה שבפניו וככה נמצא פרוס כל החומר המודיעיני, כל היכולות של צהל, כל מה שאפשר ואי אפשר, והוא אומר עמדה חד משמעית, עזבו את פילדלפי, תחתרו לעסקה דחוף ותעדכנו את תוצאות המלחמה. האם לא ראוי להקשיב? קודם כל אני יכול לומר לך פה, בינינו הייתי ביחידה מובחרת, כל מי שאומר לצאת מפילדלפי ולחזור, הייתי אומר לו, לך קודם כל תפתח סיר, לילה אחת, 12 שעות, לך ליד הגבול, תחפש מחבלים ותחזור, ואז תדבר איתי. אלה שאומרים ברבע שעה, 40 דקות, שמעתי אתמול בערוץ 12 או 13, ב-40 דקות כובשים את פילדלפי. בכמה חיילים הרוגים? מה אתה חושב, שתכול לצאת ולהיכנס חופשי? ואם ימות שם אחד מהילדים שלך או שלו, ואתה לוקח את הסיכון הזה, זה לא קייטנה אחד. שתיים, גלנט מבין פוליטיקה גם, לא הרבה. אבל הוא מבין קצת פוליטיקה. והוא מבין שהבידול שלו מנתניהו יכול לעזור לו בהמשך, אבל יש גבול. זאת אומרת, גם גלנט עושה פוליטיקה. ברור, יש מטרות מלחמה, והוא צריך להסמד אליהם, והוא מעלה חלק מהמטרות לפי התפיסה שלו. הוא גם מתקרב מאוד לאמריקאים ולעמדות של גנץ ואייזנקוט לאחרונה. הוא צריך להחליט, אם הוא חבר ממשלה מטעם תנועת הליכוד, הוא צריך לעמוד בזרם, גם אם הוא חולק על הדרך, הוא יכול להביע את עמדתו, ברגע שהצביעו, ללכת עם זה. יכול שגלנט יתאהב מה שאתה אומר, זה כל כך מסוכן מה שאתה אומר. מותר להביע עמדה. אם הוא שר ביטחון, שילך לפי המלך. לא, לא הקשבת לי. מותר לו לחלוק. אסור לו להגיד משהו אחר. מותר לו לחלוק. אסור שום דבר. אנשים פוליטיים עושים פוליטיקה. כן, חד משמעית, אנשים פוליטיים עושים פוליטיקה. עוד שהוא יתאהב בעמדה הזו, המנוגדת לנתניהו, ובעצם בונה מחנה. אם זה מציל את החטופים, שיתאהב במה שהוא רוצה, בסדר? מה שמציק לי זה שלדעתי היום זה היום הרשמי שבו ינון מגל צריך להפוך את הכובע שלו. זה לא הניצחון המוחלט, זה ההפסד המוחלט, שהוא היה מוחלט כבר בשביעי לאוקטובר, והוא עוד יותר מוחלט מהשביעי לאוקטובר, והיום קיבלנו את התוצאה באמת מול העיניים, אחרי מה שגלנט אמר לפני יומיים, יש שם עוד כמה חיים, בואו נציל אותם הרגע. נתניהו אמר לא, וקיבלנו את החטופים הרוגים. למה לטענתך, המחבלים רצחו את החטופים? כי הגיעו אליהם כוחות צהל בשטח, boots on the ground, כמו ששחררו את החטוף הבדואי שבוע שעבר. 700-800 מטר ממנו מצאו את השישה. זה אומר שהם ראו שכוחות צהל מגיעים, הם חששו להיהרג, רצחו וברחו. שנייה, אז אם אתה בא ואומר, אני לא רוצה שהם יהיו באותה גישה, שנייה, אתה רוצה שהם לא יהיו באותה גישה, תוציא את כוחות צהל. תצא מפילדלפי מרפיח, תצא מעזה, תדבר איתם מסע ומתן, ותחזור בעוד חודש-חודשיים, ב-40
40 דקות תכבוש את השטח. אוקיי, גיל, אני רוצה לשאול אותך... לאלה שאומרים ב-40 דקות. כן, בוא נדבר רגע על המחאה שמתפתחת היום ועל הקולות שמתגברים. יאיר לפיד אומר, רק השבתת המשק בעצם תפעיל כאן לחץ, מדבר עם ארנון בר דוד, רוצה לרתום את ההסתדרות. אתה באמת מאמין שהדבר הזה יכול לייצר מנוף לחץ או ש... אנחנו רואים כבר כמעט שנה ששום דבר לא קורה, חוץ מטקס גדול עם הרבה מיליונים שהולך להיות בחסות מירי רגב, שבטח גם הדבר הכי חשוב שיש שם זה הפגישות של מירי רגב עם שרה, כמה פעמים בפריימים יראו אותה. אז אני חושב שבאמת הגיע הזמן לדאוג לחיים של החטופים שעוד נשארו שם. אנחנו רואים שחבר'ה נשארו שם עד עכשיו כמעט שנה ואפשר היה להציל אותם, ואני חושב שצריך לעשות עכשיו בעל הבית השתגע, כי יכול להיות שזה הדבר היחיד. זה אומר, מה הקריאה להסתדרות, וההסתדרות צריכה להתייצב ולהשבית? הכל. הכל, כולל חושב... מסעדות שסוגרות היום בשש. אני אזרום איתך, אני אזרום איתך. יש הסעות וכולם יגיעו היום לכיכר החטופים. קודם כל, לפיד מנצל בציניות את המצב. לפיד מסית ומפצל בימים כאלה, ונהנה מכל סדק כזה כדי להיכנס לשנייה. אתה לא יכול להגיד את זה. כי הוא רוצה לעלות. אתה לא יכול להגיד שנהנה מהמצב שהורגים חטופים. יאיר לפיד. אני לא דובר שלו, אני לא במפלגה שלו. בניגוד לגנץ ואיזנקוט, אני אגיד לך על יאיר לפיד. יאיר לפיד מנצל כל סדק כדי להרוויח הון פוליטי אחד. שתיים, ניסנקורן לא ילך להשבית את המשק, הוא יצטרך אישור משפטי ולהביא אישור מהוועדים. קודם כל שיעבור את המשוכה הזו. ואם הוא יגיע לבג"ץ ובג"ץ ייתן לו אישור, אני בעד ללכת להשבית את כל המשק. להביא מילואימניקים חזרה, לפנות את החיילים, לתת לניסנקורן, ליאיר לפיד וליועץ המשפטי לנהל את המלחמה. זאת אומרת לתת לחטופים למות שם. שלא, יאיר לפיד ייכנס עם אפוד וכסדה וינהל את המלחמה בעצמו. עם היועץ המשפטית, עם בגץ, הם ייכנסו לשטח. ולכן אני אומר, ניסנקורן לא יעיז בזמן מלחמה. השאלה האם הקריאה הזאת לארנון בר דוד וההצטרפות שלו... ארנון בר דוד, אמרתי ניסנקורן, טעיתי. האם הקריאה הזאת לארנון בר דוד היא קריאה... היא קריאה פוליטית. היא קריאה לעזרה, היא קריאה להצלה. תן לי חבל, ארנון, תסביט את המשק. תעזור את אלעל. להצלה של מי? הוא רוצה הצלה פוליטית של עצמו. תתמודד עם המציאות. חטפנו, עברנו לילה שחור. שנייה, עברנו לילה שחור ובוקר שחור. צריך להתחיל את זה. איבדנו 3 שוטרים הבוקר ברצח. איבדנו 6 חטופים ברצח בלילה. יום קשה לישראל. במקום לאחד ולמצוא פתרון וללכת יחד. גם אם קשה, אז הם האשימו את הממשלה, כאילו נתניהו והממשלה קברו את החטופים בעצמם, בידיהם. וזה חמור ביותר. האמת שזה כמעט. כי יש פה חמאס. שכחתם שסינואר, ברור. זה כמעט, אתה רואה את זה. אתה לא יודע להגיד לי איפה סינואר. מי מנהל איתך משא ומתן? איפה החמאס? איפה סינואר? אין לך סינואר, אין לך חמאס. איזה משא ומתן? טוב לפיד אצל ביבי. ביבי בשבת ישב והרק את החטופים אחד אחד. זה פשוט טירוף. ואנשים, זה מחלחל. חלק מורי החטופים מאמינים בזה. אחד כמו יאיר לפיד מנצל את הסדק, מגביר את השסע וגורם למתח. מבחינתה, אתה יודע, הדבר היחיד שהם רוצים זה להחזיר את הילדים שלהם הביתה. הצצתי 2 דקות. זה לא ממש מעניין אותם. הצצתי 2 דקות בערוץ אחר פה לידכם, בחדר איפור. את לא תאמיני מה קורה באולפן. יש שם 4 נציגי משפחות חטופים, איזה 5 פרשנים, והם כולם אומרים להם, תסגרו את האולפן, צאו להפגין, תראי מה קורה בערב היום. איזה מילים יגידו. השאלה אם לדעתך המחאה הזאת הולכת להתגבר בערב, גיל, ונראה... המחאה תתגבר הערב, אני מקווה מאוד בשביל... בשביל החטופים, בשביל משפחות החטופים, שזה הולך להיות ליל גלנט 2, ושזה גם ישפיע על ראש הממשלה כמו שאז ישפיע עליו, כי הדבר היחיד שמשפיע עליו זה סקרים והציבור. מותר... ואני מקווה שהוא באמת יסכים סוף סוף להחזיר את החטופים. מותר לרואי החטופים לזעוק זעקה, מותר להם להפגין, זה זכותם. אסור לאחים לנשק ולכל הארגונים השמאלניים שבאים מקפלן לבוא להתלבש עליהם, לנצל אותם, לדחוק בהם כדי לנצל. שימי לב מה עשו אתמול בקפלן, רק שנייה. שינו את השם של ההפגנה, מהפגנה למען החטופים, להפגנה נגד הרפורמה. אין להם בעיה. הם יושבים, משנים את הנושא. פתחו אוהלי שביתה עוד פעם ברוטשילד. שמו שם איזה פעיל אנרכיסט. להראות לנו שפתאום... זה נורא. זה דמוקרטיה מדהימה. עוד רגע אתם מטפלים בזה. אני בהלם. דרך אגב, אנחנו הדמוקרטיה היחידה בעולם שעושה 5 הפגנות תחת אותו נושא, כל יום משתנה. דוקטור איתן לסרי וגיל ביילין, תודה רבה שהייתם איתי. תודה רבה. תודה. זהו, כאן אנחנו גם מסיימים, אומרים תודה לאורחים ולאורחות שהיו איתנו. נהיה כאן שוב מחר באותו מקום ובאותה שעה, מיד אחרינו החדשות עם יעקב אילון. המשך צפייה נעימה. להתראות.